הרבה עיבודים בשתי הקבוצות, מה שמעיד על המשחק הלעיתי מבולגן ומפוזר שאנחנו רואים כאן. והנה נקודות ראשונות במחצית הזו של ג'ף של הרצליה, כמעט עיבוד כדור נוסף, הולכים בכוח לג'ף אדריאן, גלבוע מביאה עזרה, אדריאן מול הולווי, וגם אדריאן מראה שהוא לא פרייר. לשלוח את גלבוע גליל לקו העונשין הערב. קארם אשור שחוזר, מוריד כדור יפה לאדריאן שעושה מזה שתי נקודות. והזריקה של גריפין לא הייתה שונה, לאומי. תראו כמה פנוי אדריאן, וג'ף אדריאן עם שלשה גדול. דבר לא בוער. גם גלבוע לא בדיוק מנסה לזרז עניינים, עכשיו השמירה הכפולה, אדריאן שוב פנוי ושוב מדייק. גרין נכניס כדור לאדריאן עם מילבון על הגב שלו, אדריאן מסתובב, זורק, צולף, שתיים, ג'ף אדריאן, ארבע. אדריאן מול רוטבר, ייקח אותו אל הסל, ועוד איך? סל ועבירה! ג'ף אדריאן. תום מעיין בשבוע שעבר, שיא קריירה של שלוש שלשות, נקודה פחות מהשיא קריירה שלו עם 11. והנה הנקודות הראשונות של ג'ף אדריאן. תום מעיין עכשיו מול די ברטולומיאו. הכניס את זה לג'ף אדריאן, שבע נקודות לאדריאן. גם רוספלד ממשיך במקום שאמר הפסיק. אלנסביק מקבל לאדריאן, איזה כדור נפלא. שמע, החתול עם הכדור. דניס לאדריאן, חצי מרחק, יש לו, הרצליה משחקת היטב. בסיבוב, לא מדייק, אדריאן לעוד ניסיון. קנסביק ינסה עכשיו, אין עבירה, ואדריאן מתקן. שמע, שיחקו פולו מצד לצד. אדריאן עולה גבוה לחסום. גרין הולך עכשיו לצד השני, לאדריאן, חצי מרחק, בום, שיטה קשה. דניס עובר, אדריאן מקבל, סל בעבירה. כלום לא שודר? וואלה, אוקיי. למה אנחנו לא שומעים באוזן את המגרשים האחרים? שומעים רק את האולפן? של המחצית, וראשון ממשיכה לפספס מצבי כליה נוחים מתחת לסל. עכשיו אמירם כל הדרך, גם הוא מפספס, אבל ג'ף אדריאן, מי אם כן, שבתם אלינו. בעיצומו של הרבע השלישי, אדריאן עכשיו מתחת לסל, גם חנוכי, גם קדיר עליו, אבל זה לא מפריע לו לדייק. 15 נקודות. גורקה דיבר עם השחקנים, הוא אמר קודם כל תהיו מרוכזים, אל תאבדו את הכדור. הוא חוזר לאישית בהגנה, הוא אומר בהתקפה אנחנו רק מסמנים חסימות, בואו באמת נעשה חסימות. היה לשנייה, שב, תן את זה לקנסביץ', מי פנוי? לאומי, קאץ' אאוט, אבל אדריאן עם העבירה. שהאיש הזה טוב, כשהוא בעניינים, כשהוא קולע, הקבוצה שלו נראית מצוי ביותר. הנה אדריאן, מול סגל, מציג לו סגל.
אדריאן לא נבהל. עולה, מדייק, אדריאן. רק שתיים הפרש למכבי. מעיין. אדריאן פנוי. והפעם השנייה שלו שהוא מקבל כדור טופוס בקי. זריקות. הנה מעיין, זהו קנסביץ'. כבר החליפו הגנה, אתה מבין? אייברסון נשאר למטה, אלכסנדר למעלה. אדריאן מוציא. בסוף יש פרס, אתם יודעים. מתנת? נקודות ראשונות לתל אביבים. בחמש דקות כמעט של כדורסל. אדריאן רוצה שלשה, הוא פנוי! והוא צולף! מול מכבי תל אביב, ולא בפעם הראשונה העונה, אדריאן, מול אלכסנדר. מה עושה אדריאן? נכנס לתוך הצבע, עולה גבוה, יוצא לו קצר, אבל עם הגלגול הנכון של הכדור, זה נוכל. מכבי עוברת באישית. מעיין לקנסביץ', יופי של כדור פנימה. כמה שהוא חכם. יופי לקנסביץ' תחת הסל. איך שהוא מחתים ממילימטר, זה נוחת בידיים של אדריאן. שתי זריקות. פרימיום SUV המאוסר והמתקדם בקטגוריה. אתה יודע מה שיפה? אתה לא הרגשתי. אני לא הרגשתי. אני הרגשתי. מכבי תל אביב הרגישה. מכבי תל אביב. אמרתי לכם קודם. הוא נגד מכבי. שעד ששניות ההתקפה הזאת, דניס קנסביץ' מוריד את זה לאדריאן, יודע שהוא צריך להסתובב ולחשוב את הבת, זה בדיוק מה שהוא עושה, כמה שהוא יעיל. זה בדיחה עצובה. מחמש הערב. יופי של כדור שרף נותן לאדריאן, ראית איזה דיש קטן, נו לוק. שתי הקבוצות, שלושה פוזיישנים. בחוץ, ריבאונד של אדריאן, שמניח שתיים ויצא להם שלוש במהלך הזה להרצל. לא ערב, כדור חוזר בידיים של אדריאן, והנה מעיין יכול לעשות נקודות, מעדיף שלא. עבירה על אדריאן, רד מקריב, שבעה ריבאונדים, ארבע מחמש מחוץ לקשת, מקו העונשין, ועשר משתים עשרה מהשדה. אין סרט, אדריאן מדייק, משחק יוצא מן הכלל לג'ף אדריאן, נקל עכשיו, שניות אחרות. שיכולים לקחת גם הזדמנות כזאת בשתי ידיים, סרטים מוכשרים שבגלל שיש זרים, בגלל שיש רוטציה עמוקה, פחות מקבלים את ההזדמנות. קניסביץ' בינתיים לא עושה את הנקודות, אבל אולי גם מדובר בסוג של הזדמנות עבור אמיר. אדריאן בינתיים מנסה את מזלו, ואדריאן פולש לשם.